ולבא יתחכמני מצוותיך כי לעולם היא לי. יהי ליבי תמים בחוקיך למען לא אבוש, לעולם לא אשכח פיקודיך כי בם חייתני, ברוך אתה אדוני למדני חוקיך, אמן אמן אמן, סלע ועד. מודים אנחנו לפניך אדוני אלוהינו ולאבותינו, ששמת חלקנו מיושבי בית המדרש, שלא שמת חלקנו מיושבי קרנות. שאנו משכימים והם משכימים, אנו משכימים דברי תורה והם משכימים דברים בטלים, אנו עמלים והם עמלים, אנו עמלים ומקבלים שכר והם עמלים ואינם מקבלים שכר. אנו רצים והם רצים, אנו רוצים לחיי העולם הבא והם רצים לבאר שחת, שנאמר ואתה אלוהים תורידם לבאר שחת, אנשי דמים ומרומה לא יחצו ימיהם ואני אבטח בך. יהי רצון לפניך אדוני אלוהי, כשם שעזרתני לסיים מסכת עבודה זרה, כן תעזרנו להתחיל מסכתות וספרים אחרים ולסיימם, ללמוד וללמד, לשמור ולעשות ולקיים לכל דברי תלמוד תורתך באהבה, וזכות כל התנאים והאמוראים ותלמידי חכמים תעמוד לנו ולזרענו, שלא תמוש התורה מפינו ומפי זרענו וזרע זרענו עד עולם. להתקיים בנו בהתהלכך תנחה אותך, בשוכבך תשמור עליך וקיצות היית שיחך, כי בי ירבו ימיך ויוסיפו לך שנות חיים, אורך ימים בימינה, בשמאלה עושר וכבוד, אדוני עוז לעמו ייתן, אדוני יברך את עמו בשלום. אמר לי, רק מתחילה, למה? אתה עושה מסכת? כן. את הקדיש לא פה, את הקדיש בחוץ, אני מראש אומר. אז רגע, לפני הזה? מה? מה זה בחוץ? זה כל מה שאתה צריך, את כל זה בחוץ. טוב. איקרא דאמרי, אמר לי אידקר מהי עבדת באורתא, מה? את הסיום מסכת, הבנתי. איקרא דאמרי, אמר לי אידקר מהי עבדת באורתא, תזכור מה עשית אתמול בערב, ואז תבין למה לך לא נעצית הסכין בקרקע 10 פעמים. אדרן הלך הסוחר את הפועל, הוא סניק עליו מסכת עבודה זרה. אדרן הלך מסכת עבודה זרה והדרך הלן, דעתן הלך מסכת עבודה זרה ודעתך הלן, לן תתנשי מנך מסכת עבודה זרה ולה תתנשי מנן, לה בעל מעדן ולה בעל מעדעתי. אדרן הלך מסכת עבודה זרה והדרך הלן, דעתן הלך מסכת עבודה זרה ודעתך הלן, לן תתנשי מנך מסכת עבודה זרה ולה תתנשי מנן, לה בעל מעדן ולה בעל מעדעתי. אמרתי פעמיים? 3 פעמים? אדרן הלך מסכת עבודה זרה והדרך הלן, דעתן הלך מסכת עבודה זרה ודעתך הלן, לה תתנשי מנך מסכת עבודה זרה ולה תתנשי מנן, לה בעל מעדן ולה בעל מעדעתי. יהי רצון לפניך אדוני אלוהינו ולאבותינו, שתהיה תורתך ואמונתנו בעולם הזה, ותהיה עמנו לעולם הבא. חנינא בר פפא, רמי בר פפא, נחמן בר פפא, אחי בר פפא, אבא מרי בר פפא, רפואה בר פפא, רכיש בר פפא, סורך בר פפא, עדה בר פפא, דרו בר פפא. ערב נא אדוני אלוהינו דברי תורתך בפינו ובפיות עמך בית ישראל, ונהיה כולנו אנחנו וצאצאינו וצאצאי עמך בית ישראל.